Дими. Одно хорошо. Дими. Как дела? А да, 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 минутки. Это все как дела, это все как дела, это все как מה אתה עושה שם? מה אתה עושה שם? מה אתה עושה שם כל היום? כל היום ביד? כמה אפשר? לא, לא עשיתי ביד בכלל, אם אין פה קליטה, אני סוגר. כבר הסיים את הגלידה, אז יהיה לנו קשה להיחנק. אבל כאילו גם אחת בשבילך, היא עומדת כאן... מחכה לך. נוזלת על השולחן, דמיטרי. תתקשר למיכל, תגיד לה בהצלחה, יש לה את המבחן מחר. איזה מבחן? מיכל קוטן. תתקשר למיכל ולבלי. ביי.